נולדתי בכפר חב"ד כ10 חודשים אחרי פטירתו של הסבא המשפיע רב שלמה חיים. אני הנכד הראשון שקרוי על שמו. אבא שלי, הרב החוסיד, רב אברום ליסון, מזקני כפר חב"ד. אבא שלי הצליח ממש ברגעים האחרונים לברוח מהתופת של הנאצים. אני גדלתי בבית של מסירות נפש. התפילה של אבא הייתה תפילה מאוד מאוד מיוחדת. הוא היה מתחיל את התפילה בעבודת התפילה, מילה במילה, והיה מגיע מדי פעם לאיזשהו פסוק בתפילה, והיה פשוט חוזר על זה וחוזר על זה, והופך פשוט ניגון, זה היה הופך פשוט לניגון, היה יוצא ממנו ניגון מהתפילה. יש לי גיס, מנהל מוסדות חב"ד, הרב לייבל שילדקרויט. הם היו שלוחים כבר הרבה שנים פה בחיפה. והגיס שלי, כשאני התחתנתי, הוא אומר, אתה עכשיו כמה חודשים בכולל, אבל אנחנו מחפשים מחנך ומורה לתלמוד תורה. אני חשבתי שאני אופי אחר. אני אופי יותר פתוח, יותר מחפש משהו שליחס, מחפש משהו בחוץ לארץ. תמיד ידענו שאבא ואמא זה אנשי חינוך. אבא שלי היה מלמד בזרנוגה, מטעם הרשת, וכשהגיס שלי, הרב לייבל, הציע לי, אמרתי, אם יש לי הצעה כזאת, בוא נבדוק אותה. תלמידים היום צריכים להרגיש איזושהי חוויה בתפילה. התחלתי בהדרכה של אבא שלי, מדי פעם ללמד ניגון או שניים בכיתה. בכיתה, הילדים מאוד אוהבים את התפילה. התפילה היא לא איזשהו נטל. התפילה זה כיף. התפילה, הם מחכים לתפילה. בסוף הפרויקט לומדים 50-60 ניגונים, ונוסעים טיול לכפר חב"ד. והיינו מגיעים לחצר של הבית של ההורים, ואמא כמובן הייתה מכינה להם כיבוד, שולחן של הסלון. אבא היה יושב איתם, מפנה כל ילד, מביא להם. אבא אמר לי ככה, הוא אומר לי, עוד 20 שנה תלמידים יזכרו שלימדת אותם, איזה מורה היית והכל, אבל עם מה שהם יזכרו והם ילכו בחיים, זה עם ניגון שלימדת אותם. תשפ"א, חודש טייבס, אני מרגיש שזה לא מה שהייתי. אני מרגיש קושי, חולשה, משהו לא מוסבר. הלכתי לבדיקות דם, ומשהו בבדיקות יצא משהו שקשור לכליות, נבדוק מה זה. במשך חודשיים הייתי מטופל אצל נפרולוג, אצל רופא כליות. תוך כדי הוא נותן לי איזושהי תרופה. והמדדים הבעייתיים ממשיכים לעלות. כשגילו לי את המחלה, היינו פשוט שבורים. בדקות הראשונות הרגשנו פשוט שהתמוטט עלינו העולם. אמרתי, ריבונו של עולם, יש לי... מה אני צריך לעשות? אני לא יכול לעזוב הכל ככה באמצע. אבא שלי נכנס ליחידות לרבא, בתקופה ההיא אבא שלי לא הרגיש טוב, והוא התלונן לרבא. אז הרבא אמר, יחדרף אובן גזונט חסידים. אני צריך חסידים בריאים. אז אבא שלי אמר, דבר ראשון, הרבא מחזיק אותי כחסיד. ודבר שני, עבדו את השם בשמחו. צריך להיות פריילך. עניין של פריילך, אבל פריילך כמו חוסיד. היה לי כזה פתאום איזושהי הרגשה שהקדוש ברוך הוא יוציא אותי מזה. אבל אני חייב להתחזק באמונה ובביטחון, ואנחנו מחליטים שאנחנו לוקחים את זה לכיוון של שליחות ולכיוון של חיים. התחלתי טיפולים. הטיפולים לא היו קלים. אבל אמרתי, אני רוצה לראות את התלמידים שלי. אני מרגיש שהתלמידים שלי זה כמו הפייס והלוטו שלי להצלחה, לחיים שלי. בלילות, היו לי לילות לא קלים, אבל אני חייב לראות את התלמידים, ללמד אותם, להמשיך איתם, להתפלל איתם, ולהרגיש את המשמעות שלי החינוכית מולם, כי זה נותן לי טעם בחיים. הייתי אומר לו, שלמה חיים, קח חופש. תיקח חופשה, מגיע לך, תנוח. היו ימים שהוא היה נראה לבן כמו סיד, חלש. ואמרתי לו, מה קורה איתך? והוא מתעקש והיה מגיע.
ואני ראיתי שהמאמץ הזה עשה טוב לכיתה, עשה טוב לרב שלמה חיים. הרגשתי פתאום שהשם מזרים לי כוחות להתמודד עם הניסיון הזה. וככה במשך 8 חודשים, כל שבוע טיפול. באמצע נתנו לי קצת זמן, כי הרופא קרא ואומר לי, אתה חייב לעבור השתלת מח עצם. היה לי לא קל. אמרנו, נוסעים לרבא, ביקשתי מהרופאים שיתנו לי הפסקה של 10 ימים. אשתי עומדת בכניסה לחדר של הרבא ואנחנו רועדים, פשוט כל הגוף רועד ובוכים שאנחנו יודעים להיכנס לרבא. הרגשתי שנכנס ליחידות. ביקשתי, רבא, אני רוצה להיות בריא. אני לא יכול לעזוב עכשיו בשעה שכל כך הרבה צריכים אותי בשליחות החינוכית ובשליחות הקהילתית והמשפחה היקרה שלי. הרגשתי פתאום שלוות נפש. וידעתי מצד הרופאים כשאני חוזר לארץ, כבר מכינים אותי להשתלה. ולהתחיל את התהליך של כמה שבועות של בידוד. קיבלתי כל הזמן עידודים מהרבא, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותי מזה. יום אחד מתקשר אליי אבא של תלמיד שלי, והוא אומר לי, תקשיב, אני בהלם, אני חייב לספר לך משהו. הוא אומר, אני הולך עם הבן שלי פעם ראשונה הבאתי אותו לאוהל. פתאום הבן אומר לי, אוי, אבא, אני שכחתי לכתוב את עצמי בפעם. הוא אומר לי, כל הכתיבה שלו הייתה רק עליך. אני שמעתי את זה באותו רגע, פשוט בכיתי. אמרתי, יואו, איזה אהבה יש לתלמידים. ראיתי שזה כל כך הדדי, שאתה נותן כוח לתלמידים שלך ואתה אוהב אותם, אתה מקבל אינסוף אהבה. כשחזרתי לארץ, הרופא אומר לי, משהו פה קרה. אני לא רואה שנצטרך השתלה. אתה תוכל להמשיך עם הזריקות ועם הטיפולים השבועיים שלך רגיל. המדדים שלך באופן פלאי יורדים, ואני לא יודע מה קרה, אבל אתה לא צריך השתלה. שלחתי את ההודעה הזאת למנדי ג'רופי, חבר שלי שבריא, הוא היה באילת, והוא פשוט התחיל לרקוד ברחוב, הוא שולח לי סרטון איך שהוא רוקד. ברוך השם, אני כבר עוד מעט שבועיים אחרי סעודת הודיה. הפתעתי את התלמידים אחרי שברוך השם חזרתי כבר מהדסה. הם ידעו שאני אמור לבוא באיזשהו שלב. אמרתי, אני אזרום ככה בטבעיות, תיכנס לכיתה. אני פותח את הדלת ובאמצע שיעור ראיתי את ההתרגשות שלהם, הם פשוט קמו מהמקום. פתאום באמת הרגשתי כמה הנוכחות שלי מול התלמידים וכמה התלמידים מוסיפים לי חיים. הפעולה שיכולה להתבצע דרכך בחינוך, במחשוב ודיבור ומייסה, כשאתה יושב וחושב על תלמיד שלך, איך אתה יכול לפתח אצלו את הרצון שאין לו? או איך אתה יכול להדליק אותו לשליח חינוך שיש לו עוצמות ויש לו כוח מהרבא, להעמיד דורות של תלמידים ולראות איך התלמיד הזה עוד 10 שנים, כשהוא כבר יקים בית, עוד 15 שנה, איך הוא ימשיך להשפיע את האור שקיבל ממך על הילדים שלו. ואני חושב שזו אחריות גדולה מאוד, כל מילה שמורה מחנך אומר, והרבא שם אותי כאן וסומך עליי שאני אעשה את העבודה שלי נאמנה, להחדיר חסיד ישקאי, להחדיר לחלוכית חסידית. תן לו איזה מילה טובה, והכי חשוב זה חיוך. תמיד אמרתי, גזונט ופרילך זה גם לחייך, חיוך לא עולה כסף. וגם אם זה עולה, צריך להשקיע בזה. כי גבי אפוי, חיים רצוינוי, מבוער וילין בכי ולבוי קרינו, ולבוי קרינו. כי רגע ביפוי, חיים ברצוינוי, בערב יולין בכי ולבוי קרינו, ולבוי קרינו.
ואני אמרתי בשעה לפני מני ג'רופי. בעלם ברית ליואלו אמאי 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 ואני אמרתי בשעה לפני אוי בעלם ברית ליואלו אוי השם ברצונך העמדתו ליררי אויס השם ברצונך העמדתו ליררי אויס הסתרתו פונך אוי סיני בול הממה ילדה ילדה שמע שבחונני השם יהיה זרקי אמאי אמאי שמע שם וחונני השם יהיה Dom boite ya rebo ילדה ילדה Oy asher yodom boite יחבוך ילדה ילדה אוי אשרי יודום אוי בואי תיח בו יא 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 אוי אשרי יודום אוי בואי תיח בו יא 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 Yeah.